גם אתם מתחילים לחשוב על אחרי החגים ומה יהיה עם הדיאטה וכמה קילוגרמים עליתי בחגים, דברים כאלה. שלום, ברוכים הבאים ללייב השבועי. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. ויומיים לפני שהחגים נגמרים ונכנסים לאיזושהי תקופה יחסית ארוכה, בלי חופשות, בלי יציאה מאוד משמעותית מהשגרה לרוב האנשים, ככה בתפילה שקוביד לא יעשה לנו איזושהי הפתעות הקורונה, אז אני רוצה דווקא להתייחס לנושא הזה של היום שאחרי ומנטליות הדיאטה. הרבה פעמים אנשים מחכים לאחרי החגים לעשות דיאטה. בואו נדבר מה זה דיאטה, מה זה לחכות לאיזושהי תקופה או יום או אחרי איזה תקופה לחוצה, או כשהילדים ייכנסו למסגרות, או אני אתחיל לעבוד עוד פעם ואז תהיה לי שגרת חיים, או לא יודעת מה, או כשאני לא אצטרך להתעסק עם ההורים שלי כל כך. יש מיליון סיבות למה לדחות איזשהו תהליך של ירידה במשקל ולחכות עד הרגע הנכון לעשות אותו. ואז קוראים לתהליך הזה של ירידה במשקל לעשות דיאטה. ולהרבה אנשים, אני לא יודע אם הם מתכוונים לזה כשהם אומרים את זה, אבל בעצם מה שהם, בפועל מה שקורה זה שעושים דיאטה. אז מה זה לעשות דיאטה? מפסיקים לאכול את הדברים שאני הכי הכי אוהבת, אני מרעיבה את עצמי או משתדלת להרעיב את עצמי ולאכול פחות, ומרגישה מסכנה ועייפה ועצבנית וכמו שפן, ומסתכלת על כולם אוכלים את כל הדברים שאני הכי רוצה לאכול אותם ואסור לי, ואני רק מלחכה לרגע הזה שהסבל הזה ייגמר ואני אוכל לחזור להיות כמו שהיה, רק בתקווה שהפעם זה יהיה עם יותר שליטה ואני אוכל לאכול במידה את הדברים שאני אוהבת ולא להיות באובססיביות סביבה. כן, אני אהיה באובססיה עכשיו סביב כמה קלוריות אני אוכלת ואני לא אוכלת את זה ובלבלבלבל. ואז כאילו מה קורה? כשסובלים הרבה ומרגישים נורא הרגשה של חסך, יש גבול כמה זמן אפשר באמת לשמור על זה. האמת היא שהקושי לשמור על דיאטה בא אפילו ממקום הרבה הרבה יותר עמוק. כי ברגע שבן אדם עושה דיאטה, ובעצם מתכוון לזה שבתקופה זמנית הוא משנה איך שהוא אוכל, בתכנון לחזור למה שהיה קודם, רק עם קצת יותר שליטה, בעצם מה שהבן אדם הזה אומר זה שמה שאני עושה כרגע לא כל כך מקובל עליי, אבל אני מבין שאני צריך לעשות את זה כדי להשיג איזושהי מטרה בטווח הקצר, ואז אני אחזור. וברגע שזה נכון, בעצם הבן אדם לא מתכוון באמת לעשות איזשהו שינוי פנימי עמוק ומשמעותי, אלא פשוט רוצה תרתי משמע לאכול את כל ההוגה ולהשאיר אותה שלמה. וזה לא עובד ככה. וגם בגלל שבעצם אני עדיין, אם אני אשים את עצמי, כשאני עשיתי דיאטות כאלה, אני כל הזמן בעצם הייתי, לא הייתי במקום הזה של לאכול בריא, הייתי במקום הזה של אני רק מחכה לרגע שירדתי מספיק קילוגרמי ואני יכולה לחזור לאכול את הדברים שאני רוצה לאכול אותם. ואז זה אומר שאני בעצם לא שם, אני לא במקום הזה של באמת לעשות את הבחירות הבריאות, אני רוצה לאכול עוגה. ואז כל פעם שעוגה מופיע מול הפנים שלי, אני צריכה להחליט. האם אני אוכלת את ההוגה או לא אוכלת את ההוגה? אני לא אוכלת את ההוגה, אני בדיאטה. בעוד חודשיים, שלושה, אז אני אוכל. אבל עכשיו אני בדיאטה. וזה, מה קורה? הבעיה שלנו שאנחנו עומדים, בגלל הסביבה התזונתית שלנו היום, אנחנו עומדים בפני סיטואציות כאלה, לא פעם בשבוע, לא אחרי ארוחת ערב פעם ביום, אלא 24/7. זה עם הבוקר עם הקפה, מה אני אוכל עם הקפה,
ואז בעבודה שמביאים, או בחגים שמביאים את כל החטיפים לטיולים, ואם זה בעבודה שמביאים את כל ההוגות שנשארו מהחגים, או מאיזה חגיגה שהייתה בר מצווה, חתונה, או ההוא שפורש, אז מביאים הוגה להגיד לו שלום, ואז בארוחת צהריים שמביאים איזה מנה אחרונה מאוד מפתה, ואז מגיעים הביתה, והארון מלא בחטיפים, והאם אני מפנקת את עצמי? לא, אני בדיאטה, אני לא מפנקת את עצמי, למרות שהיה יום קשה, מרגישה שוב מסכנה. כמה זמן אפשר להחזיק מעמד ככה? אי אפשר. זה כמעט משימה בלתי אפשרית. מתישהו נשברים. ואז מה קורה? אם אני בדיאטה, זאת אומרת, אני החלטתי שאני לא אוכלת את הדברים האלה. ועכשיו אכלתי, הדיאטה הלכה. ואז הכל הזה בראש אומר, נו, עוד פעם נכשלת, עוד פעם את כישלון, הנה עוד פעם שברת את הדיאטה, אז יאללה, בלגן, כן, שוברים את הכלים, הופכים את השולחן, כי ממילא זה לא עובד, ומחר אני אקח את עצמי בידיים שוב. או ביום ראשון, כי אולי אנחנו לקראת סוף שבוע. או אחרי החגים, whatever. זה בדיוק הבעיה עם מנטליות הדיאטה. שזה דיאטה, שזה משהו כאילו זמני, שאני לא באמת רוצה להיות שמה, אני מרגישה שאין לי ברירה, אני חייבת, אבל אני רק מחכה לרגע שזה ייגמר. לעומת זאת, כשאוכלים בריא, כן, פשוט מחליטים שכמיטב יכולתי, שזה לא יהיה מושלם, כמיטב יכולתי אומר by definition, על פי הגדרה שזה לא מושלם, כי אני בן אדם, ובני אדם מפקששים לפעמים. אבל אם אני עושה כמיטב יכולתי לאכול בריא, או אני עושה איזושהי החלטה שאני אוכלת נקי, אני אוכלת אוכל אמיתי, אני אוכלת מזון שמזין את הגוף ואת הנפש שלי, ואני לא פח, ולכן אני לא אוכלת זבל. ואז מה קורה? ברגע שזה באמת החלטה פנימית על שינוי, בלי איזושהי נקודת זמן, בלי איזה מטרה של קילוגרמים, אלא אני בשביל עצמי, בשביל לחיות טוב, זה כבר הופך את כל העניין. פתאום זה החלטה פנימית של זהות, של מי אני. האם אני מאכילה את עצמי זבל כל היום, או האם אני אוכלת נקי בצורה שבריאה לגוף שלי ולנפש שלי. עכשיו, לזה, כשעושים את זה בבת אחת, זה דורש באמת תקופה של הסתגלות. יש תקופה שלא נוח בגוף ובראש, אבל אחרי תקופת ההסתגלות הזאת, זה פשוט מרגיש נפלא, וזה קל. דיאטה זה קשה, כי כל פעם שמופיע מול העיניים שלי, הוגע, אני צריכה להחליט אם אני אוכלת או לא אוכלת. כשאני משנה את הגישה שלי, את התפיסה שלי, של מי אני מול ההוגע הזאת, אז פתאום זה משהו אחר, זה כללי משחק אחרים לגמרי, ופתאום זה נהיה קל, כי אני אישה שלא אוכלת זבל. ואם אני לא אוכלת זבל, אז ההוגה זה ברור מה אני אוכלת ומה אני לא אוכלת. עכשיו, יכול להיות שיהיו מכם שתחליטו שבשבילכם לאכול הוגה זה נכון פעם, אבל תעשו את זה כללים ברורים. אני לא אוכלת הוגה באמצע השבוע. אני לא אוכלת הוגות, אבל אני לא יודעת. אני לא יודעת בדיוק מה איתכם, אבל אם מה שאני כן יכולה להגיד לכם מבחינה מטאבולית, מבחינת איך שהגוף שלנו והמוח שלנו עובד, אם אוכלים אוכל אמיתי, אוכל שהוא כמה שיותר קרוב לטבע, אוכל שעשו במטבח בבית ולא במפעל של מזון, אוכל שאני יכולה להכין לבד, כשאוכלים אוכל אמיתי, אז פתאום כאילו, זה נהיה ברור, זה נהיה משהו שאני עושה למען עצמי. זה אקט של אהבה עצמית, זה אקט של נתינה, שאני טוב לי. עם איך שאני אוכלת, ואיך שאני נראית, ואיך שאני מרגישה בגלל מה שאני אוכלת, אז אני בעצם נותנת גם לאחרים את הציפייה הכי טובה שיכולה להיות. אני שם בשבילם במיטבי, וזה מה שחשוב. ולכן אני אומרת, עכשיו תחשבו על זה, לקראת סוף החגים, אל תיכנסו למנטליות דיאטה, פשוט תתחילו לאכול יותר בריא. ואז אומרים לי, אבל ציפי, מה לאכול? חלבונים, פחמימות, טבעוני, צמחוני, קרניבורי, קטוגני, מה לאכול? ואני אומרת כך, מתעשיית המזון מאוד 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 רוצה, שאנשים של הקטוגני,
כשאוכלים בשר ועוף ודגים וקצת ירקות, יריבו מלחמת חורמה באנשים של הטבעונים שאוכלים בעיקר, שאוכלים מזון מן הצומח בלבד שכולל פחמימות מלאות. הם רוצים שיריבו ביניהם מלחמת חורמה. ולמה? כי אז שוכחים מי באמת עושה נזק, שזה המזונות ההיפר מעובדים. ולכן אני אומרת, ברגע שאוכלים אוכל אמיתי, אוכל שלא צריך תווית מזון, אוכל שהוא יותר קרוב לטבע, הגוף כבר אומר אם יותר טוב לו חלבונים מן החי ופחות פחמימות, יותר טוב לו צמחוני, טבעוני, זאת אומרת פחות חלבונים מן החי ויותר אולי פחמימות ומזונות מן הצומח, אבל אם זה אוכל אמיתי, אז תאמינו לי שאתם תהיו יותר בריאים, וגם יהיה לכם פחות כמיהה וקרייב למאכלים שממכרים אותנו, ושגם גורמים למחלות. וזה החומר למחשבה שהייתי רוצה שילווה אתכם לקראת סוף החגים. כי תחשבו על זה, כל השיטות תזונה, כולן, כל אחת מהן טובה למישהו ולא טובה למישהו אחר. אבל יש משהו משותף ביניהם, שהוא הרבה יותר חשוב ממשהו שונה. וזה שכולם אומרים להוריד או להגביל באופן מאוד משמעותי את צריכת הסוכר, ולהימנע או להוריד באופן הכי משמעותי שאפשר מזונות מעובדים. וברגע שעושים את זה, תאמינו לי, הבריאות שלכם תהיה יותר טובה. אם יש לכם קדם סוכרת או כבד שומני, זה יתחיל להתרפא מעצמו. אם אתם בעודף משקל מאוד משמעותי, תתחילו לרדת במשקל בלי לעשות דיאטה. פשוט תאכלו אוכל אמיתי. ואם אתם מרגישים שהצורך שלכם, הדחף שלכם, למתוקים ולבצקים, זה כבר ממש ברמה של התמכרות, כאילו שאתם היחס של הבעיה שלכם עם המזונות האלה, אתם מרגישים שזה כמו מעשנים עם סיגריות, שכמה שקשה להם להיגמל מהסיגריות, למרות שהם יודעים שזה מזיק, וככה לכם קשה להיגמל מהמאכלים האלה, או להגביל אותם, או לאכול אותם במידה, למרות שאתם יודעים שזה מזיק. ואם אתם מרגישים שזה ממש ברמה כזאת, או בכלל, אם אתם הייתם רוצים לאכול בריא, ולא מצליחים לעשות את זה, למרות הניסיונות החוזרים, אני מזמינה אתכם לוובינר ללא עלות, הרצאה, מפגש אינטרנטי ביום ראשון הבא, בשלישי לעשירי, בשעה 20:00. ושם אני הולכת להסביר לכם מדוע זה קורה. ומה שאני יכולה להגיד לכם, זה לא בגלל משמעת עצמית. הרבה פעמים אנשים מתקשרים אליי, הם אומרים לי, ציפי, אין לי משמעת עצמית, כשזה מגיע ללחם, כשזה מגיע לעוגות, כשזה מגיע לגלידה, כשזה מגיע למנות האחרונות, כשזה מגיע לבורקסים, לפיצה. ואני אומרת לכם, זה לא עניין של משמעת עצמית. אז מה כן? בואו ביום ראשון, בשלישי לעשירי, ותגלו אולי כמה דברים על המזונות וגם על עצמכם בהקשר לאותה מזונות שיפתיעו אתכם. כי זה בכלל לא קשור לקלוריות נכנסות וקלוריות יוצאות, וגם לא לכוח רצון או משמעת עצמית. יום ראשון, שלישי לעשירי, בשעה 20:00, אם אתם מעוניינים להגיע, הגיבו כאן בווידאו ואני אשלח לכם קישור שתוכלו להירשם. כדאי לכם לבוא, המקומות מוגבלים והם די נחטפים, אז בינתיים, שיהיה לכם שמחת תורה שמח, היו שמחים. וחלק משמחת החיים זה לצאת ממנטליות והדיאטה, ופשוט לאכול ממקום של אהבה עצמית. אוהבת אתכם, שיהיה לכם המשך שבוע נפלא וסוף החגים נהדר, להתראות. אנחנו נתראה ביום ראשון, בשלישי לעשירי, 20:00.